ברוכים הבאים לטיול שלנו בהודו, חברים, הולך להיות מטורף! טסים לצפון מזרח הודו, טסים למיזורם, הולך להיות טירוף חושים. ערן ויעקב מצטרפים אליי מארץ ישראל ישירות לצפון מזרח הודו. יהיה מדהים, יהיה מטורף, תצטרפו אלינו. עשו לנו סאבסקרייב, לייק, שייר, תגובה, כל דבר שיכול לעזור לנו לקדם את הערוץ הזה. אוהבים אתכם חברים, יאללה, מתחילים. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon. Hand steady, hair long. Holding fire in her hands. She starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. בוקר טוב, הגענו למיזורם, 7 אחיות מיזורם, הגענו לאייזול. אייזול עיירה מדהימה, עיר מדהימה האמת, מאוד שונה, לא תיירותית בעליל. האמת שמה זה קשה לנו פה גם מבחינת אוכל, כי המקומים פה אוכלים הכל, אם זה חזיר ואם זה בשר פרה, אם זה הכל, אין פה אלוהים בדבר הזה. אז זה קצת קשה לנו, אבל אנחנו מסתדרים. והיום אנחנו עוזבים את אייזול. באייזול אין כל כך הרבה מה לעשות, ככה שלא צילמנו יותר מדי. אבל אנחנו עוזבים את אייזול, והמטרה שלנו היא באמת להמשיך לכיוון היעד הבא שלנו, שזה בעצם קולוסיב. קולוסיב זה עיירה שבאו אליה כל מיני יהודים עם שבט המנשה. אני בדיוק נמצא פה עכשיו בחדר שלי, אני יכול להראות לכם אותו. איזה מגניב, יש להם פה שמות לחדרים ממש. כל חדר זה דניאל, זה שרה, זה יעקב. לא, ואתם לא טועים, זה לא סתם. הם אוהבים את ישראל פה מאוד. האמת שיש פה חנויות באייזול שנקראות ישראל סטור, ישראל רסטורנט, כל מיני כאלה. הם מדינה נוצרית אדוקה מאוד, והם מתים על ישראל, לא בהקשר אולי שרק ישראל, אלא בהקשר של הנצרות וישו וכל הדבר הזה. אז זה סופר מעניין. התיק מאחוריי, שני התיקים שלי. אני אורז אותם כרגע, אני מוצ'ילה פה, השתדרגנו. יש לנו לצאת החוץ לחפש מונית. דרך מפותלת מאוד, כולה 70 קילומטר, אבל 3.5 שעות נסיעה. זה קורה בגלל הכבישים והדרכים הצרות. אנחנו בצפון מזרח הודו, זה לא הודו רגילה. גם אם הייתם 10 שנים בהודו, סביר להניח שצפון מזרח הודו אתם לא מכירים, ובכלל לא יודעים איך להתנהל. אני, בתור אחד שנמצא בהודו כבר כמה שנים טובות, יכול להגיד לכם שהכל פה שונה לגמרי. אפילו צפירות אין בכביש למטה. בהודו תמיד סופרים, ופה למטה אין ספירות, הרחובות נקיים יחסית. איכשהו הייתי אפילו אומר שזה בין תאילנד להודו. המקומים מדברים שפה שנקראת מיזו, שפה קצת מאוד מזכירה את התאילנדית, מצד אחד במבטא שלה, ומצד שני הם עדיין בהודו. קיצור, מאוד מאוד מוזר ומעניין. אנחנו מאוד מתרגשים להיות פה, זה ממש שונה לנו ומעניין בטירוף. אז יאללה, מתחילים. מחפשים מונית. היה לנו מונית שהזמנו מראש, שהיא ביטלה לנו ברגע האחרון. אתמול היה לנו יום נורא והיום עם הפרמיט. מתגברים על זה, לא יעקב? נדבר על זה איתם בנסיעה, נספר את כל הסיפור, סיוט מהרגע הנחיתה, כמעט התרסקנו עם המטוס. מטורף, אחי. וואי, כמה סיפורים יש לנו לתת לכם. מלא סיפורים לספר. יש לנו 3.5 שעות נסיעה, יהיה לנו הרבה מה לספר. אז יאללה, הנה, ערן מנסה כבר לארגן לנו במונית. המחיר המקורי שהיה לנו באפליקציה זה היה 3,500. אני בטוח שפה יהיה קצת יותר יקר. הם אנשים מאוד נמוכים, יש לציין. יעקב, באמת, אתה בתור אחד גבוה. אני עם הגובה כל פעם, אני נכנס ככה למקומות. יעקב, בשפיפות, מה שנקרא. 4,500. 4,000, אוקיי? Last. 1,500. אוקיי, יאללה, בואו נראה. אוקיי. שים את התיקים. חבר'ה, שיהיה לנו דרך צליחה. דרך מעניינת. תן בראש. יש לנו שם מלון, נכון? כן. יש לנו שם מלון, התקשר אליי בבוקר, כבר דאגנו לנו בקולוסים. מחכים לנו עם שלט. אני רוצה להתוודות מולכם, צופים היקרים, איך אנחנו משיגים חדרים בקולוסים, איך אנחנו מארגנים דברים. יש אנשים שמשתמשים בבוקינג, לצורך הדוגמה. אני משתמש בטינדר. אני מכיר בחורות בטינדר מכל מיני אזורים, ודרכם אנחנו משיגים המון מידע על הטיול, אז זה גם אחלה דרך מומלצת. המידע הכי אמין והגיבור. הכי מידע, הכי אמין והכי עדכני, יש לומר. דברים שהם ברשת, דברים שאי אפשר למצוא ולדעת, והם אומרות לנו. חברים, זו אפליקציה, טינדר. טינדר זה לא להיכרויות, זה לדרכים, זה ניווטים.
וואי, מיזורם. מיזורם התייחס אלינו לא יפה בכלל, מיזורם חמודה. ערן, עצרנו פה לעצירה כיפית, להתרענן. קצת סיגריה, חלוץ את הרגליים, אחרי נסיעה ארוכה של 10 דקות. והרכבים שלהם, עזוב אחי, הרכבים שלהם הם קטנים אבל. אתה מרגיש ש... רכבים קטנים. כן, אחי, אנשים קטנים לגמרי. יאללה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. איך אתה מדמיין את קולוסיב? מה יש שם? זה כפר נידח, יש שם 3 בניינים, אין שם קולות, איך אתה מדמיין? בדמיון שלי זה כפר שנמצא בין הערים, שיש בו קהילה קטנה, זה לא כמו פה עיר גדולה, עיר קטנה, מיני עיר כזאתי, אבל שאנשים חיים בפשטות, שאתם רואים חיות בטבע, רואים ערים שיש לאן ללכת ולאן לטייל, וזהו, זה הדמיון שלי, נקווה שזה יעלה לציפיות. יש KFC, יש זה... לא KFC, לא חנויות כאלה, יש מסעדות יותר פשטות, חנויות יש למקומיים, תמיד הם צריכים להתקיים אז חנויות יש, אבל דברים יותר בפשטות, דברים יותר של פעם, יותר חנויות כאלה, כמו צרופים כאלה, שאתה בא וקונה דברים, ולראות את הקהילה בני מנשה, שזה לראות איך הם חיים, שזה הדבר הכי מרגש יכול להיות ליהודי. אני את האמת לא יודע יותר מדי, עוד לא הייתי בכפרים בהודו, אני הייתי במקומות מתוירים, הם יותר יש להם ניסיון, אבל אני מאמין שזה הולך להיות חוויה מטורפת. נראה את הבני מנשה, כמו שהוא אמר, נעשה איתם שבת, קצת אווירה יהודית, קצת חיים מבין כל האנשים פה, ואני מאמין שיהיה טירוף. לא חושב שמישהו חווה דבר כזה בהודו, לא עכשיו ולא מי שלא היה פה במקומות האלה, ואני מאמין שבקושי אנשים היו פה במקומות האלה. אז נגיע ונראה, אתם תהיו איתנו בהמשך. יש מצב שבעתיד, בעוד כמה פרקים קדימה, נגיד עוד איזה 50 פרקים קדימה, תראו אותנו, פוגשים אותם בארץ ישראל, אחרי שאנחנו נחזור ואחרי שהם יגיעו, וזה יכול להיות הדבר הכי מרגש שיכול להיות. אז תמשיכו לעקוב, תראו את הסרטונים, ואולי נפתיע אתכם לייק, סאבסקרייב, עוקב, כל מה שצריך, אני לא באמת יודע מה אתם צריכים לעשות, אבל תעשו הכל. התחלנו את המסע שלנו עם רכב שנראה כמו חדש, עכשיו הוא קצת נראה פחות חדש. יעקב ככה מחלץ את עצמותיו, חייב לציין לכם, יעקב אחד הגברים השווים בישראל, 1.85 מטר. ופה זה עולם. מחלץ את עצמותיו בתוך כיסא של 50 סנטימטר. כל הבנות שרוצות את יעקב, נא להשאיר בתגובות. תרשמו יעקב, קח אותי. לא להשאיר שום דבר. פייסבוק, אינסטגרם, אלירן יבדוק לפני והוא יביא ליעקב את הבחורות, האשת חיל שהוא צריך. להשאיר מספר טלפון, כתובת אינסטגרם או פייסבוק, ואנחנו נחזור אליכם. קח אותי יעקב. שנייה, בוא נעשה, יש דמי הרשמה של 50 שקלים, אני רוצה לעשות ביזנס קצת. אני תמיד נתנו לי את החופש, את השקט, תראו איזה נוף מטורף יש לנו פה, צדדים, דברים שלא רואים כל יום. ואם אנחנו פה כבר, אז למה לא לעוף על הטיול שלנו? מה? מסעדה, על פניו זה נראה מסעדה, ועוד לפה, הוא גם. הוא גם ישן במסעדה. וראית את התפוחי האדמה שיש מתחת למיטה? יש תפוחי אדמה מתחת למיטה. זה לא ראית בהודו, ערן? משרד הבריאות, אחי. אנחנו עושים תמונה בלייב. בוא ניכנס מפה. נכנסתי מהחלון, כן? הלאה, מי זו? אני ואלירן גם מתכננים את הטיול הזה של שבעת החיות בכמה זמן, איזה שנתיים. מלא זמן. ממתי הפעם האחרונה שהגענו להודו. אנחנו נוחתים במיזורם, באייזול, המטוס. אני אומר לכם ככה, אוי קצת, הוא היה מתרסק, היה פיצוץ של החיים. נחתנו, אנחנו שומעים בום, כאילו. ערן נתן, ערן היה... אז קודם כל הנחיתה שלנו הייתה כאילו קשה. זה לא הייתה רגע. היינו מבעד גבוה ומהר מאוד קיבלנו את הקרפה. מהר מאוד קיבלנו את הקרפה. נחתנו, הגענו, ראינו אותה בחוץ, וקודם כל זה היה מה זה כיף, כאילו נכנסנו לאנרגיות מאוד טובות. אחרי זה הגענו לגסטהאוס, והבנו שנכנסנו לבירוקרטיה פסיכית לגמרי. הבנו שאנחנו צריכים למלא תנאי ארץ,
והבעל גסטוס לא הביא לנו את הספרום, ספרום זה טופס שהוא אמור כאילו להביא לנו, שזה המקום שהייה שלנו. וזה תקע אותנו, ויש לנו 24 שעות למלא את כל הטפסים, אם לא, זה קנס של 50,000 רובל. ב-24 שעות האלה הבנו שאנחנו גם שוהים בלתי חוקיים במיזורם, שזה גם בעיה די גדולה. תבינו גם שמרגע שנחתנו לקחו אותנו בשדה ועשו לנו את כל הניירת, ובאותו רגע כבר המשטרה יצרה קשר עם המלון, אם הגענו או לא הגענו, ממש, כאילו הכל, זה לא כמו צפון קוריאה, אבל עדיין אתה מרגיש כאילו עוקבים אחריך. היום המשטרה בשדה, חשוב לציין, הם יגנו לנו את המונית. מה שהכל היה פה מסודר והכל בא מתחתם, תחת פיקוח לראות שאנחנו באמת מגיעים ליד המקום. כשאתם שומעים חברים שלכם שהם מטיילים בהודו, הם לא מגיעים לאזורים האלה, זה בוודאות, בגלל זה מאוד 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 מוזר לראות פה תיירים. אז אנחנו בסוג של זה, אז היינו קצת בבאסה בגלל כל הדבר הזה. לא, צריך להסביר להם גם המקום הזה, יש פה מלא מלחמות אזרחים, וזה, כאילו בגדול אמרו לנו, כולם עלינו, כדי שלא נלך להילחם פה בבורמה או במקומות כאלו. יש אזורים מוגבלים, כן, שאי אפשר להגיע. אזורים מוגבלים שאסור להגיע אליהם. ואחרי 24 שעות של ריצות, תחנות משטרה ובלאגנים של החיים, נסיעות, 23.5 שעות הצלחנו לעשות את זה בסוף או משהו כזה. 23:59. זה היה, הגשנו את הבקשה. עכשיו אנחנו יכולים לטייל, אני עדיין לא יודע בדיוק מה הלו"ז איתנו, אבל צריכים לאשר לנו את השהות שלנו פה. אנחנו בינתיים פה מתקדמים לקולסיב. בשביל זה הגענו בגדול, לעשות שבת איתם עם בני מנשה, אנשים שכמו שאמרתי קודם, מחכים להגיע לארץ, כולם, אנחנו באים פה לבקר אותם, ואני מאמין שעוד כמה זמן, עוד איזה חודש, חודשיים כבר יגיעו לארץ ונראה אותם שמה, ויהיה מטורף לראות אותם. טוב, אחרי 200 שנה, אירן כבר אדום. יעקב כבר על סיגריות מהארץ, ואלירן עושה לכם את הוולוג. הגענו לקולוסיב, חברים. קולוסיב הגענו, חברים. הגענו לקולוסיב! יאללה, אחרי 200 שעות. הגענו לקולוסיב. חבר'ה, קולוסיב, אתם מבינים? אנחנו הגענו לקולוסיב. נראה לי שלא מבינים את זה. הגענו לאן? נכון, לקולוסיב. זה בדיוק קולוסיב, נכון? חבר'ה, הולך להיות מעניין, הולך להיות מדהים. תראו לי בלוגר אחד שעושה לכם את השטויות האלה בדרך. תראו על מי נפלתם, תעשו לייק, סאבסקרייב, ואם לא אני אבוא אליכם. קולוסיב, הגענו לקולוסיב. כמה דקות וכמה שניות, כמו בגמילות, הגענו לקולוסיב. מקווים בעזרת השם שנעשה יום שישי בערב, היום ארוחת שישי עם כמה יהודים פה בזה. אם לא, מקסימום נלך נגיד להם שלום וזה ונדחוק שקשוקה. טוב, הגענו פה לזה של שבט המנשה, תראו איפה אנחנו נמצאים, באמצע שום מקום עם המונית. זה אמור להיות שבט המנשה פה. ערן, מה אתה אומר? מה דעתך על האזור? כפרי מאוד, לא? כן. תראה את הבית פה מסביב. נראה יפה בין הערים, אחי. היי וואלה, קרן, אח שלי היקר, וואלה, איזה כיף להיות איתך פה, אחי. גם איתך, אחי, כמה דברים. קבלו, תראו את הנוף. קבלו. וילה. הופה! תקשיבו, כל האיזול אבק. הרצפה למטה אבק, הגגות מאובקות. אבק דרכים בטלטלה. בואו נציין לכם קצת הדירה שלנו. זה החדר שינה. פה. אני ישן כנראה. סלון. זה הסלון. עמדת עבודה שלי שם. שולחן אוכל. עמדת עבודה של יעקב במטבח. יש פה אפילו קולט עדים, לא יודע אם הוא עובד. מקרר ישן מיושן, ושירותים ניקים שיעקב דאג לנו עם אקונומיקה מטורפת. ובאמת, בלי יעקב אנחנו כלום וכלום. לא תמצאו אוכל יותר טוב מפה.
מסעדה של יעקב, 3 כוכבי משלן. אתמול היה לנו יום מיוחד, הגענו לקולוסיב, והאמת שאני וקובי ככה, בזמן שערן הלך לקנות סיגריות, ירדנו למטה לחפש משפחות יהודיות, ותוך כדי אני הכרתי איזה מקומית פה בקולוסיב, דרך הטינדר, והיא אמרה שהיא מכירה איזה מישהו, משפחה מאוד ענייה שגרה באיזה אזור מסוים, פשוט הדריכה אותי בשיחת וידאו איך להגיע אליהם, ופשוט אני ויעקב הגענו וראינו, באמת, אחרי איזה רבע שעה שאנחנו מחפשים, מצאנו איזה משפחה שגרים בפחון, ממש מסכנים, כאילו באמת, ממש פשוטים ואנשים מדהימים. אנחנו נכנסים לתוך הבית שלהם ואנחנו קולטים מחזה מטורף. לא צילמנו את זה בווידאו, אבל צילמנו תמונת סטילס, אנחנו נראה לכם. אנחנו קולטים בן אדם יושב מול שולחן עם 2 נרות, עם מגן דוד, ומתפלל את התפילה שלו. הוא לא מבין מילה בעברית, אבל את התפילה הוא מתפלל. וזה היה מחזה מדהים ומצמרר. אני, ערן ויעקב, באמת ישבנו בפעורי פה. לא ראינו דבר כזה בחיים. דבר מדהים. באמת, כאילו, היה לנו צמרמורת. שמתפללים כמונו, אותו דבר, מילה במילה בעברית, אבל הם לא מבינים שום מילה בעברית. בדיוק, הם ממש... זה נראה איך שומרים את המסורת שלנו, כ-3,000 שנה, איך באמת שומרים אותם, וכל הנוצרים שיש פה, וכל העבודה זרה שיש פה, ואתה רואה באמת אנשים שומרים את המצוות היהודים, שזה מרגש לראות את זה. מדהים, מדליקים נרות, הרגשתי כמו הסיפורים של סבא וסבתא שלי בתימן. שמע, בשנייה התאבקתי פה, אחי. If it's okay. איזה יופי, אחי. הלו. בוקר טוב. שבת שלום, גוד שבת. שבת שלום. שבת שלום. Brother, do you have your lunch, like your breakfast? We eat... אחי, יפה, אחי, זה מרגש אותי, אחי. פוטו? Lim? What's your name? נחמיה? ערן. אלירן? יעקב. אלירן. מי יעקב? יעקב. Jacob. ערן. Thank you. Yes. No, Iran, Iran. Iran. My name is Yaakov Israel, but only Yaakov. Wow. And your daughter, Adassa. Eh? Adassa. Yeah. And this your son, no? Like it's your son. His name is Oh. His name Yohanan. is יוחנן. Oh. this son is His son is Simcha. Simcha. Yeah. Wow. How much are like 1 month, 2 months? No? Or Only 1 month. 1 month. Yeah. Congratulations. Wow. And you go in Israel soon, no? Yeah. Which time going to Israel? I Like think it's February. February? Yeah, this year. March. March? I think it's March. In March you going? Yeah. Wow. And you know which place you will be there? Or? Hola, gamayam duham ni Vietnam. Tel Aviv. Tel Aviv. Yeah. Wow, it's amazing. We want to meet you in Israel also. Yeah. Yes, we want to come and when we come back to meet you there. Yeah. You can come also to our house to eat Shishi, Shabbat. After we are in Niger, you're going to visit us, okay? Yeah. Brothers, where do you guys all from in Israel? Which place? I'm from Jerusalem originally. Jerusalem? Jerusalem. אשקלון. Is Ashkelon. I'm ראשון לציון. Rishon LeZion is near Tel Aviv. It's near Tel Aviv, 15 minutes from Tel Aviv. Yeah. We are not far then. Tell your father, my dream was to visit yours, like in You don't know Hindi? Torah. Torah. Meto Boro Torah Hindi. Po, Vietnam. Ama ano ba ko na na. Hindi मालूम होने से तो बात कर सकता है हम Maluman. इंग्लिश तो Hmm. हिंदी. Ama. So आपको बोलो मालूमान हिंदी कितने language? Home. हिंदी असमीज Hindi, Assamese. नागामीज Nagamese. मणिपुरी Wow, so many.
וואו. Mau basah. Itu lah jadi orang. Like, brother, when did you go to Israel? Which, Which time going after? yeah. מתי אתם חוזרים לישראל? You אפריל, He's like, he came in just before like 2 weeks ago. He came from Israel here, and he gonna to spend a few months in India. Aku nak itu pot di hong. He's all hit low like, nah, like 2 months ago, he's at Vietnam. Honey, you are boy in the Raja. You already have family there in Israel, Yeah. no? Sister and brother, or It's like brother. only brother? It's sister. I Sister, mean. Yeah, the like- older. She's married. Yeah, she's married. Wow. So how much brother and sister are you like in all family? It's like. Ko kaya kita. Brother and sister only. All No, family. All family. 13, 14 years. Now, top of us 15 now. 13. 13. 13. Wow. 13 family. It's big. It's a big Family. family. That's good. Yeah. So everyone will be in Israel after. Yeah. וואו, it's amazing. הביקור הזה היה מיוחד, מרגש ועוצמתי עבורנו. ממש התפלאנו מכל מה שקורה, והילדה הדסה הראתה לנו מה יש להם מחוץ לבית. הבית כנסת של קהילה יהודית של כל עושי מיזורם. אוהל ישראל, בית כנסת, בני מנשה, כל עושי מיזורם. תראו איך זה נראה. וואו. היא תפתח לנו את הבית כנסת. לא. וואו, amazing. תראו את העזרת נשים. איזה צנוע, אה? זה ספר תורה. וואו. וואף, אחי. We like searched yesterday night, maybe 1 hour, the place like for you, and we were so much happy to see you like after. תראה, יש סידור, יש הכל, אחי. יוחנן. תראו, כאילו יש להם צד אחד של הסידור בעברית, צד אחד של סידור בשפה המקומית שלהם, שהם יכולים להתפלל. את עזרת נשים גם. תראו אפילו את העליות של התורה, איזה מטורף, ראשון ושני ושלישי, גם בעברית, רביעי, גם בעברית וגם וואו. אסתר, אתם רואים? מגילת אסתר. אבל יש להם עליות לתורה פה, יש הכל. וואו, תראו מה יש פה גם. זה כאילו עם ראש חודש. פרשת בלק, תראו. יש להם הכל, הם עם לוח שנה יהודי. הם רואים ממש תראו, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, חמישי, שישי, שבת. תקשיבו, אני נמצא פה בבית כנסת הזה. מאוד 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 פשוט, באמת. אין פה כל כך הרבה, אבל אפשר להרגיש את ההיסטוריה של המקום. היא אומרת שבימי שישי אין להם תפילה בלילה, בגלל שכולם גרים רחוק מאוד. והם מגיעים רק בשבת בבוקר לתפילת שחרית, ואז בזמן הזה בעצם כולם מתקבצים פה ביום שבת. אבל ביום שישי בערב גם יש להם בעיה עם חשמל, וגם אנשים גרים רחוק, אז הם לא מקיימים את התפילות. אבל תראו איזו היסטוריה יהודית של אלפי שנים. היסטוריה מטורפת. תראו אפילו את המגני דוד
על הגג למעלה, תסתכלו פה, תראו. אנחנו נמצאים בחתיכת היסטוריה יהודית, שכבר לא קיימת היום נראה לי, כאילו. טוב חברים, אני ממש מקווה שנהניתם לראות איתי את הפרק הזה.